הוא צריך גורם חיצוני, האמת, נגיד. הוא לא יכול... שמה זה ייתן לך האמת? או איך תגיע לאמת הזאת, איך תגיע לגורם החיצוני הזה? להיצמד למה שאני יכול... אבל איך לוגית זה פותר את הבעיה? לוגית. ברמה הלוגית, איך פתרנו פה? מה התהליך שקורה לך במוח רגע אחד לפני שראית שדבר מפוחו זה אחד? ראית במרכאות, כי אם אתה רואה את זה, זה עדיין לא דבר, זה עדיין זה נפרד. אבל מה קורה לך לוגית, ברמה הלוגית השכלית, מה התהליך שעובר על הבן אדם רגע אחד לפני שהוא רואה את הדבר מפוחו הזה? הטיל ספק לזה? לא, מה גרם לכך? מה עשה לו את הקפיצה הזאת? מה העביר אותו מהשכל לאין שכל? אתה לא יודע. אתה לא יודע. אתה לא יודע. מה, אתה לא זוכר מה קרה איתך? לא, זה הכל יודע. אני אסביר לך. אבל בוא תנסה לחשוב בהיגיון, מה יכול לקרות? איזה דבר יכול לגרום לכך שדבר מפוחו יראו לך כאחד? אבל איך זה שלא תראה בהם הבדל? איך אני רואה בין ההבדל? נראה את מה שמאחד אותם? לא. אני רוצה שאתה תראה שביניהם אין הבדל. לא שאתה תראה שמשהו מאחד אותם. ביניהם עצמם אין הבדל בכלל. אתה יודע מה אמרתי? תראה, גם התשובה שייתן לך עוד מעט, היא לא תהיה מושלמת. בסדר? היא לא תהיה מושלמת, כי עדיין יש פה דבר מפוחו. עדיין יש פה דבר מפוחו. אבל היא תהיה לך יותר הגיונית. היא לא תהיה מושלמת, היא תהיה יותר הגיונית. תסתכל. מה שיכול לגרום לך לא לראות הבדל בין דבר לפוחו, הוא על ידי זה שתראה שני הפכים בבת אחת. אתה אמרת עכשיו? לא יודע מה. בלוגיקה. מה לא הבנת? לא תראה הבדל בין דבר להיפוכו, תראה שני הפכים. לא, לא, לא. מה שיגרום לך לראות שאין הבדל בין דבר להיפוכו, או לא לראות שיש הבדל בין דבר להיפוכו, יקרה כתוצאה של זה שראית שני הפכים בבת אחת. אבל לראות שני הפכים בבת אחת זה גם קפיצה שהיא לא לוגית. נכון, ולכן אני אתקל, נגיד שתראה את שני הפכים בכמעט בבת אחת. אבל איפה הקפיצה? רגע, תחכה רגע אחד, תקשיב רגע, תקשיב, תראה. אתה תראה אותם כמעט בבת אחת. זאת אומרת, אני אסביר לך מה הכוונה. בוא אני אתן לך עכשיו דוגמה. אתן לך דוגמה. ותראה איך מזה הגענו בכלל לנושא הראשון, השני. היית פתאום איך יצא איך תגידו להסתעפות. תראה, בוא נגיד... שאתה אוהב מישהו. אוהב משהו, יש משהו שאתה אוהב אותו, נגיד? את מה אתה אוהב? את היד שלך. כדורגל. יד שלי. את היד שלך? כן. מה אתה אוהב יותר, כדורגל או את היד? אוהב לך, או היד או הכדורגל, מה אתה לוקח? יד. אז איך שכחת? אוקיי, תקשיב. אה, זה מובן מאליו, לכן לא חשבת שאתה אוהב את זה, תראה. נגיד, בוא נדבר על, נגיד שאתה אוהב כדורגל. בוא נלך כדורגל, זה יותר פשוט. נגיד שאתה אוהב כדורגל, מה, לשחק כדורגל? כן. תגיד שאומרים לך, בוא לשחק כדורגל, מה אתה מרגיש? אהבה. תגיד שאתה רוצה, מה ההפך של זה להרגיש? שנאה. מה ההפך של שניהם? להרגיש שאין הבדל. להרגיש שאין הבדל בין אוהב לשונא. איך אתה יכול להגיע למצב שכשאומרים לך, בוא לשחק כדורגל, ושואלים אותך, מה אתה מרגיש? אתה אומר, לא יודע. לא במובן של לא יודע, כאילו... לא יודע מה אני מרגיש, אני מבולבל. לא במובן הזה. במובן יותר גרוע, שאתה לא יודע במובן שהבלבול כל כך משתלט עליך, שאתה אפילו לא מבין מה זה אומר, מה אני מרגיש, וכי אפשר להרגיש משהו. כאילו, מה אני יכול להרגיש? אני אוהב את זה, שאני שונא את זה, מה זה אומר בכלל? אז לפי מה שאמרת, אני... אולי? אז אני, לפי מה שהבנתי את מה שאמרת, אז אני צריך לאהוב ולשנוא בו זמן. עכשיו בוא נסביר מה זה אומר, בוא נסביר, תראה. אם כרגע אני אשאל אותך, ואחר כך זה גם אסביר לך גם איך קופצים לעין שכל. אם נגיד אשאל אותך, אתה אוהב כדורגל? תגיד לי כן. אשאל לך למה? תביא לי רשימה של סיבות. ואז אני אשאל אותך, אתה שונא כדורגל? מה אתה תגיד לי? לא. יפה. זה
זה אומר שאתה לא רואה דבר מפוחו פה זמנית. עכשיו, אני אומר לך, עכשיו, אוקיי, האם אתה רואה דבר מפוחו פה זמנית? אתה אוהב כדורגל? כן. למה? רשימה. אתה שונא כדורגל? לא. למה? אני לא שונא כדורגל. יפה. זה, ברמה ההגיונית, זה מרחיק אותך מהמקום של לראות דבר מפוחו פה זמנית. כי אתה לא רואה דבר מפוחו פה זמנית. עכשיו, בוא תביא לי משהו אחר, בוא תביא לי משהו שאתה גם אוהב אותו וגם לא אוהב אותו. משהו שיש לך רגשות מעורבים כלפיו. זוגיות. נגיד, מה אתה יותר אוהב או יותר לא אוהב? כרגע יותר לא אוהב, כי אני לא. כן, בוא נגיד ניקח זוגיות, אתה כאן יותר לא אוהב מאוהב. אם אני שואל אותך למה אתה אוהב זוגיות, תביא לי רשימה. אני אשאל אותך למה אתה לא אוהב זוגיות, תביא לי רשימה. ואיפה רשימה תהיה יותר גדולה? בלא אוהב. אוקיי, עכשיו אני אומר לך שזה עדיין לא נקרא לראות דבר מפוחו בבת אחת. למה? כי אתה לא... ככה את הרשימה שלה. לא, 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 כי פה יש יותר, פה יש פחות. קודם כל כמותי, תראה. לגבי הכדורגל, זו הדוגמה הכי טובה. פה יש לך סיבות למה לאהוב. ברשימה שלה לא אוהב, אין סיבות בכלל. זה לא מדויק. בסדר, פחות. כמעט, כמעט, ברור שאם תחפש תמצא. את היד שלך, אתה אוהב שיש לך יד? כן. אתה מבין מה טוב בזה שיחתכו לך את היד? מעט מאוד סיבות. יפה, אוקיי, אז אצלך יש הבדל בין דבר להיפוכו, עכשיו תראה. עוד פעם, נגיד לגבי הכדורגל, ברשימה של האוהב יש 100 סיבות, בלא אוהב יש חצי סיבה. לגבי היד שלך, ברשימה של אוהב יש 1,000 סיבות, ברשימה של לא אוהב יש רבע סיבה. בסדר? עכשיו, לגבי הזוגיות לדוגמה, ברשימה של האוהב יש 40 סיבות, ברשימה של לא אוהב יש 60, באחוזים, 60-40. עכשיו, זה נקרא שאתה לא רואה דבר מפוחו בבת אחת, כי אתה, האופציה שלך להגיע לאין שכל היא תוצאה של משהו אחר. היא תוצאה של לראות דבר מפוחו בבת אחת. עכשיו תסתכל, תראה. בוא נניח שתביא לי דבר אחר, שנגיד, תעתת לי כל מיני דוגמאות, בוא תביא לי דוגמה של משהו שאתה אוהב ושונא אותו, ושאתה חושב שיש כמעט את אותו כמות לגבי אוהב ושונא. נגיד המיקום של הכוס. לא חשוב לי איפה היא תהיה פה, מימין או משמאל. אוקיי, נגיד המיקום של הכוס, אוקיי. אתה אוהב את המיקום של הכוס? לא אכפת לי. נגיד אני אביא לך סיבות, למה אתה אוהב? אוקיי, למה לא אכפת לך? תביא לי סיבות. למה אתה אוהב תביא לי סיבות, למה אתה אוהב תביא לי סיבות. עכשיו בוא נניח שזה כמות שווה של סיבות. בוא נשמע לך, המיקום של הכוס הזה, אתה אוהב אותה? תגיד לי כן, תביא לי סיבות, תגיד לי לא תביא לי סיבות, תביא לי לא אכפת לי, תביא לי סיבות. תגיד לי לכאורה, הנה הגענו, שווה. 50-50, 33-33-33, אז איך יכול להיות שאתה רואה 50-50, או 33-33-33, ולא הגעת למפץ הגדול, דבר הנה, בו זמנית, אני רואה 50 סיבות כן, 50 סיבות לא, ולא הגעתי מזה לאין שכל, זה אין הבדל מדבר לפחות. זה לא אותה סיבות בו זמנית. למרות שבאופן יחסי, אצל אנשים זה נחשב. זה אחדות. זה נחשב, כן, וואלה, אז אם באמת זה 50-50, אז ממילא יצאת לה לא משנה. כאילו, אתה רואה 50-50 פה, הם כאילו מתקרבים לאין שכל, אבל אתה אומר, לא, אני רוצה את האין שכל המוחלט. כי גם זה נראה לי חסר, לא, כן, האחדות הזאת. קודם כל, בן אדם שמוצא 50 סיבות כן, 50 סיבות לא, באופן יחסי זה באמת מוציא אותו לאין שכל מסוים. כי זה כאילו אומר לו, טוב, אז מה אתה רוצה? לא יודע. סוג של אין שכל, זה לא אין שכל המקורי, זה סוג של אין שכל. למה זה סוג של אין שכל? כי באופן יחסי הוא באמת לא יודע, כי הוא כאילו מגיע לשווה. כשאתה רואה, אתה רואה דבר מפוחו, אתה בעצם מקבל אאוטפוט של שלישי, של שווה. אבל אין לו את ההיפוכו. אין לו את ההיפוכו, הוא לא מרגיש לגבי זה כן משהו. נכון, אבל בוא כרגע נלך, מיכל, נלך את הלא מבדיל. אחר כך נראה איך אתה גם מבדיל. בוא קודם כל נראה איך אפשר לא להבדיל. בסדר? אבל איזה דברים בחיים שלי שאני לא מבדיל? בוא ננסה להגדיר איך אתה יכול להגיע למצב שאתה ב-100% לא מבדיל. אחר כך נשאל איך אפשר גם לחבר את זה למבדיל. בסדר? אתה הבנת מה אני אומר? כן. מה הבנת אותי? אתה אומר, בשלב ראשון נגיע לזה שיהיה לך סיבות שוות לאהוב ולא לאהוב דבר, או שלא אכפת לך, ואז לא נבדיל בין דבר לפה.
כאילו קודם... אני אומר, קודם כל, בוא תראה בכלל לוגית איך אפשר להגיע לשקרי. אחר כך אני מנסה לראות איך עושים את המקורי. את המקורי הוא עובר דרך השקרי, בסדר? זה תוסף עכשיו. חייב? האמיתי מורכב מהשקרי. האמיתי הוא מורכב מהשקרי, ומה ההפך שלו. הוא מורכב מהאחדות, האחדות האמיתית מורכבת מהאחדות השקרית, ומה ההפך שלה, ומה נפרדות. אני חושב, חייבים להעמיק לאחדות השקרית כדי... תקשיב, אתה לא יכול להגיע לאמיתי בלי שיהיה לך את שתי ההפכים. המהות של האחדות האמיתית פירושה שיש לך את השקרי ואת האמיתי, ואת הנפרדות. לגבי הכל. מה? לגבי הכל, שאני יכול לראות את למה זה טוב, למה זה רע, למה זה לא משנה, לגבי הכל. טוב, קודם כל בהגדר האחדות האמיתית פירושה אחדות שקרית. פלוס נפרדות. Okay. יש נפרדות, יש אחדות, החיבור שלהם זה אחדות אמיתית. Okay. אתה צריך את שתיהם, בלי שתיהם איך תגיע לאמיתי. Okay. בוא נראה לוגית, איך מגיעים לאחדות השקרית. אפילו לזה אתה לא יודע איך להגיע. אתה רוצה לשאול איך להגיע לאחדות האמיתית, לאחדות האמיתית זה עוד יותר קשה. בוא ננסה לראות איך אפשר להגיע לאין הבדל בין דבר להיפוכו, אפילו יחסי. אחר כך נראה איך עושים את שניהם בו זמנית. Okay. אתה מבין מה אני אומר? כי אם אתה לא יכול לוגית, מחשבתית, להגיע לשקרי, איך תגיע לאמיתי? הרי אתה אומר, לוגית אי אפשר להגיע אפילו לאחדות השקרית, איך תגיע לאחדות האמיתית? זה בתוך העולם היחסי לראות את כל הזוויות בו, להגיע לאחדות השקרית. קודם כל, זה הנושא של השיחה, איך להגיע לאחדות השקרית. עכשיו תראה, עכשיו תראה. אמרנו כזה דבר, אם אתה לוקח כדורגל, יש לך יותר סיבות, אוקיי, הבנו למה אתה לא באחדות השקרית. למה אתה לא באחדות? בוא נקרא לזה אחדות. עכשיו, אם אתה לכאורה, אם אתה רואה יתרונות וחסרונות בכמות שווה, לכאורה, זה אמור להביא אותך לאין שכל, לכאורה. זה איך יכול להיות שאתה רואה 50% סיבות, 50% סיבות כן, 50% סיבות לא, ובכל זאת, אתה באמת לא מגיע לאין שכל, תשובה, כי זה סיבות אחרות. אז באופן יחסי, כשאתה רואה 50% סיבות, 50% סיבות, באופן יחסי אתה כאילו באין שכל, אבל אתה אומר, לא, אני רוצה להגיע לאין שכל מוחלט. אני רוצה להגיד למצב שאני אפילו לא אבדיל בין המצבים. נגיד שאומרים לך מה אתה רוצה, את זה או את זה, ואתה עדיין מבדיל בין זה לזה, ואתה אומר, טוב, פה יש סיבות כאלה, פה יש סיבות כאלה, לא יודע. תשאיר את המצב איכשהו, אבל אתה עדיין מבדיל בין המצב הזה להיפך. אתה אומר, לא, אני רוצה להגיד למצב שאפילו לא אבדיל בין הדברים. אתה לא תבדיל בין הדברים רק כשלדוגמה ברובריקה של סיבות, כשזה יהיה גם אותם סיבות. ואם אתה תגיע למצב שאותם סיבות, שיש לך פה, יש לך פה, אז בעצם הגעת לה אין שכל. את אותם סיבות, את אותם יתרונות ואותם חסרונות על שתיהם. עכשיו, כל מה שהסברתי לך עכשיו, צריך רק היה המחשה להסביר לך משהו אחר בכלל. יאללה, לנסות להסביר לך שהדרך שלך להגיע למצב שאתה יוצא לאין שכל האולטימטיבי, הוא על ידי זה שאתה בו זמנית, ב-100% רואה את הדבר, ב-100% רואה את היפוכו. שאתה ב-100% משוכנע בשני דברים הפוכים. עוד פעם, שאתה ב-100% משוכנע בשני דברים הפוכים. מה זה אומר? מה זה אומר שאתה ב-100% משוכנע בשני דברים הפוכים? אני אסביר לך מה זה אומר. קודם כל, אם תצליח ב-100% או ב-99.999% להשתכנע בשני דברים הפוכים, אז ה-100% שלך יהיה החיבור שלהם. אתה הבנת מה אמרתי? לא. אם תצליח להשתכנע דוגמה, אתה משוכנע בזה שיש פה קיר, כן, כמה אחוזים, אל תגיד 100% כי זה לא מתקרב אפילו ל-100%. 99. זה אפילו לא 99, אתה עוצם את העיניים, אתה לא יודע שיש פה קיר, אז איך אתה יכול להגיד שאתה משוכנע שיש פה? הרי זה במה חושים, אתה לא משוכנע שהחושים צודקים. אמת או לא אמת? הרי אם אתה עוצם את העיניים, אתה יודע שיש פה קיר? באופן יחסי, אני יותר משוכנע שיש פה קיר. אתה עוצם את העיניים, אתה יודע שיש פה קיר? לא, אז איך אתה כל כך בטוח שזאת אומרת שהידיעה של הקיר היא תלויה בעיניים? כך בטוח שמה השניים שלך אומרות לך זה באמת ככה? אתה יכול להגיד, אני חושב שיש, אתה בטוח שיש, אתה יודע. עכשיו תראה, אני אומר לך משהו, אם אתה תהיה משוכנע בשכנוע שכלי, לא חושי, לא, הנה ראיתי קיר, זה לא שכנוע, זה סתם של ילדים. אם אתה תהיה משוכנע, מה השכנוע הכי גדול? שכנוע שכלי. אתה לא מבין מה זה אומר? אל צריך להיות התמים. אתה מבין מה זה אומר שכנוע שכלי? דבר שהוא נראה לך נכון מצד השכל. זאת אומרת, גם אם תסגור לי את החושים ותבודד אותי מהחושים ותמחק לי את כל מה שאני יודע ותשכיח ממני את כל הזיכרונות, לא באופן מוחלט, כי אם יש זיכרונות לא יהיה ידיעה, תשכיח ממני את הזיכרונות ואת העתיד ותבודד אותי מהעולם ולא ידע שום שפה ושום תחושה באופן יחסי, אף על פי כן אני אחשוב שזה נכון. דוגמה.
ואם אתה מצליח להשתכנע בדבר כזה פלוס, ואתה משוכנע גם בהפך שלו, ומצד השכל, אז בעצם קרה לך המפלצת גדול שהגעת מחוץ לשכל. עוד פעם, איזה דבר וההפך שלו? קודם כל אתה צריך להשתכנע במשהו ב-100%, או כמעט ב-100%. אחר כך, או בו זמנית, אתה צריך להשתכנע גם בהפך שלו ב-100%. וכשאתה תגיע למצב שאתה משוכנע בשני דברים הפוכים בו זמנית, אז בעצם יצאת החוצה מהמשחק. מה שייתן לך את הדחיפה החוצה, זה שאתה תביא את שני ההפכים במכה אחת לתוך הראש. אתה לוקח הפך, מושך אותו פנימה. לוקח הפך, מושך אותו פנימה, מתקרבים, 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 כשהם יגעו אחד בשני, בום, התפוצץ המוח. הגעת החוצה. עכשיו תבדוק איפה בחיים שלך כיום. אתה הבנת? האם כיום יש בחיים שלך משהו שאתה משוכנע בו ובהפך שלו כמעט בדיוק באותו מידה? אני נקוץ. שמה? זה לא האמת לך אגב, כי אתה יותר חווה שאין משמעות מאשר שיש משמעות. תביא לי דוגמה למשהו שאתה באמת משוכנע, שאתה חווה קונפליקט, שאתה באמת משוכנע בדבר ובהיפוכו בו זמנית, או כמעט בו זמנית. משהו שאתה מרגיש קונפליקט מהספק שיש לך לגביו, שאתה אומר, וואלה, אני זה גם ככה וגם ככה, זה גם ככה וגם ככה, גם ככה וגם ככה, בום, זה אחד בכלל. איפה בחיים שלך? נגיד, אני רוצה שיהיה לי טוב, ואני רוצה להשתחרר מהרצון שיהיה לי טוב. זה לא דבר מתוכו. כדי שיהיה לך טוב. אמת? יכול. אמת? למה אתה רוצה להשתחרר מהרצון שיהיה לך טוב? כדי שיהיה לך טוב. זה לא דבר מתוכו. עוד פעם, מה שיקפיץ אותך החוצה לאין שכל, מה שיקפיץ אותך לאין שכל, זה שאתה בו זמנית תראה דבר מתוכו. ולא תראה דבר מהיפוכו, תגיד, אני מדמיין קיר, מדמיין אין קיר, לא. כשאתה מצד השכל שלך תראה דבר מהיפוכו. לא מצד החושים, כשאתה תגיע לשתי אמיתות דרך החושים. תגיע לשתי אמיתות שכליות המנוגדות. אבל איך אפשר? לא מבין. ואם אי אפשר, עבוד לך. בסדר? אתה אומר, להגיע לזה לראות אם אפשר. אם אי אפשר, עבוד לך. אני מסביר לך מה ידחוף אותך החוצה. מה שייתן לך, תחשוב שהשכל זה כמו הר, עכשיו תפס עליו, ואז מראש ההר, שהגעת לדגל, לחצת בכפתור, עכשיו בום, קרה משהו. בסדר? איך מטפסים על ההר? מה זה הטיפוס הזה? איך בונים את הטיפוס? איך מטפסים? על מה מטפסים? על הפכים, שאתה... ובקצה האחרון, יש לך בעצם את שני ההפכים בו זמנית. כשאתה רואה את הדבר, רואה את ההפך שלו בו זמנית. אתה בטוח בדבר, ובטוח בהפך שלו, וכשאתה מתבונן בזה, ההתבוננות הזאת בדבר מפוחו. ולא סתם בטוח כמו ילד, אני, למה אתה חושב שזה טוב שזה פה? כי ככה וככה, זה של ילדים. כשאתה בטוח בדבר מצד השכל, מצד ההגדרה, אתה מתבונן בדבר, ואתה בטוח שזה ככה מצד השכל, ואתה בטוח שזה ככה, ואתה בטוח גם בעבר שלו מצד השכל. וזה דופק לך את המוח. אתה מבין בערך אפילו? מה אתה מבין? שאם אני אתפוס דבר ויפוחו בו זמנית, אז השכל יחבא. ובמה תלוי? או ייפתח שכל חדש, לאו דווקא, או ידלק. מהם ירחבא? ידלק אולי, אולי ייפתח, אולי יתחיל לעבוד בכלל. אולי רק אז הוא יתחיל לעבוד המוח. עכשיו הוא כבוי. אוקיי, אבל איך תראה דבר ויפוחו בו זמנית? אני חידדתי את הדבר. על ידי שאני אקח דבר? לא, לא, לא איך. אני חידדתי מה ההגדרה של תראה דבר ויפוחו. כן, לראות. קודם כל אתה צריך לראות את זה כמעט ב-100%, ודבר שני אתה צריך לראות את זה מצד השכל. זאת אומרת, השכל שלך צריך לראות את זה, לא החושים, לא תחושת בטן. לא, אמרת לי תחושת בטן, שכל זה לא דבר. אני מתכוון לומר, זה לא שאתה רואה דבר מפוחו, שאתה בטוח בין מצד חושים נגיד, או מצד זיכרון. אתה אומר, כן, אני זוכר שקרה ככה, אני זוכר אבל שקרה הפוך, כנראה שזה אותו דבר, זה לא תופס, כי אתה אומר לא, זה לא בטוח שזה קרה, אבל אני רק זוכר שזה קרה, אתה נתן. לא כמו אשליות אופציות כאלה, נגיד. כן, שאלה לא, גם לא, בשיחה לא, בדיוק, וגם... בדיוק, זה לא מחבר לך דבר מפוחו, למה? כי אתה אומר, החושים שלי מתעתיים, ולא בטוח שזה נכון. ראיתי mm-hmm. לך דוגמה, נגיד, שאתה זוכר משהו מסוים. יש לך ספק, רגע, זה קרה ככה או שקרה הפוך? קרה ככה או קרה הפוך, אתה לא יודע.
האם זה גורם לכך שאתה תגיד, וואלה, אז אין הבדל ביניהם? לא, למה לא? כי אתה לא באמת בטוח שזה קרה, ואתה לא בטוח שזה קרה. מדובר פה על זיכרון, שאתה אומר, אני יש לי ספק, אני לא יודע, אבל זה לא שאני יודע שקרה ככה, ואני יודע שקרה הפוך. אתה מבין בכוונה? מה אתה מבין? אני מנסה לחדד לך את הקטע של הדבר היפוכו, לא בטוח בדבר היפוכו, שצריך את הדבר היפוכו מצד השכל. כן. מה אתה מבין? שאני בטוח בדבר היפוכו מצד ההגדרה של השכל, ולא מצד החושים, לא מצד הזיכרון, או מצד... ידיעה, או שאמא שלי סיפרה לי ככה, אבא שלי סיפר לי ככה, או, אז כנראה שאני מדבר בדבר היפוכו. לא, זה לא חזק. למה? כי כשאמא שלך מספרת לך משהו, אתה לא בטוח שזה נכון. כשאבא שלך מספר לך משהו, אתה לא בטוח שזה נכון. כשאתה זוכר משהו, אתה לא בטוח שזה נכון. כשאתה לא זוכר משהו, אתה לא בטוח שזה נכון. כשאתה רואה משהו, אתה לא בטוח שזה נכון. כשאתה לא רואה משהו, אתה לא בטוח שזה נכון. אבל מה זה הדבר הזה? אם נגיד אתה רואה משהו, ואתה שומע משהו אחר. דוגמה. נגיד שאתה רואה שאין בחדר אף אחד, אבל אתה שומע שמישהו מדבר איתך. לכאורה, הדבר היפוכו, אתה אומר, רגע, אני רואה שאין אף אחד, אני שומע מישהו שמדבר איתי. אז מה, האם המסקנה מתבקשת היא שכנראה אין הבדל בין יש לאין? לא. כי מה אתה אומר? כן, אני רואה, אבל אולי אני לא רואה, אולי אני לא רואה, אולי אני לא רואה. אני שומע, אבל אולי השנייה שלי לא מדויקת. אתה לא באמת בטוח שמה שאתה רואה זה נכון, או שמה שאתה שומע זה נכון. וכדי להגיע למפץ הגדול הזה, שאתה כאילו יוצא מהשכל, לאין שכל, אתה צריך להיות, לא, אני בטוח שאני רואה, ואני בטוח שאני שומע את ההפך. למרות שגם זה לא מספיק, אתה אומר, רגע, אבל אולי הראייה והשמיעה זה מנגנונים שונים שבכלל משהו אחר. אתה צריך על אותו מנגנון, אני רואה שזה ככה ב-100% ואני רואה שזה הפוך ב-100%. אתה מבין את ההבדל? אפילו תגיד רואה ושומע, אתה אומר, טוב, זה, רואה ושומע זה ביחס למשהו אחר בכלל. הם לא מחויבים, אומרים, לשומע עליה. אני לא, באותו חוש שאתה מגיע למסקנה, באותו חוש שאתה מגיע למסקנה הפוכה ואתה בטוח ב-100% שזה ככה, בטוח ב-100% בהפך. עכשיו, בהתחלה כשזה קורה, אז בהתחלה אתה מרגיש כאב ראש, או סחרחורת, או אפילו פיזית, לא כשזה קורה, אלא כשאתה מתחיל לחשוב בצורה כזאת, זה גם מתחיל להלחיץ אותך. אתה פתאום מתחיל להרגיש פחד, פחד קיומי. למה פחד קיומי? כי אתה אומר, רגע, אולי אני פה, רגע, משהו פה במנגנון לא ברור, כאילו, משהו פה כאילו לא מסתדר, כי בכל תפיסה, זה מעקם לך את כל תפיסת המציאות. הרי שאתה עכשיו קם והולך, צועד, הולך, מטייל, אתה, בראש שלך זה מבוסס על יש הבדל בין דבר להיפוכו. זאת אומרת, פה אין בור, פה יש בור. פה יש כביש, פה יש מדרכה. עכשיו, אם אתה פתאום מתחיל להגיד, רגע, אבל דבר להיפוכו זה אותו דבר, אתה כאילו, משהו בכל חוות המקום והזמן שלך משתנות. כי אתה כאילו כבר לא יודע, רגע, אבל אם אין הבדל, אז איך אני יכול, כאילו, אני לא יודע אם אני פה או שם. זה משהו שמשנה לך את החוויה הממשית של אתה רואה קיר, אתה משנה לך את החוויה. עכשיו, אבל אתה צריך להגיע לדבר שאתה בטוח בו מצד השכל. מה אתה מבין? שכדי לצאת מהלוב, או לצאת מהשכל, לאין שכל, אני צריך להרגיש, לחשוב דבר והיפוכו בו זמנית. ואת זה אני עושה מצד השכל. אבל תסביר את זה לפני איך עושה את זה, תסביר את זה. מה יסביר? תסביר יותר. לא, בזה מסתכם כל ההסבר שלך. אני לא יודע, אני אפילו תבין, אני אצא מהשיחה הזאת, אני לא יודע מה דיברנו בכלל. זאת האמת. קצת. אז למה זה באופן מוחלט? כי אתה סתם פושע. אוקיי. תקשיב עוד פעם, אני מסביר לך משהו, אני מסביר לך ברמה הלוגית. אתה שאלת אותי איך לוגית, תיאורטית, אפשר לצאת מהלופ של השכל. וקודם כל בלוגיקה, איך יכול להיות שאתה יוצא מהלופ של השכל? תשובה, אם השכל שלך השתכנע בדבר מפוחו בו זמנית, אז בעצם זה הוציא אותו החוצה מעצמו. אתה הבנת? לא בטוח שהבנתי למה זה ככה. אוקיי, אז בוא נדבר על זה עוד. טוב. מה הבנת? מה כן הבנת? מה הטענה שלי אומרת? הטענה אומרת שאם אני אחשוב על דבר והיפוכו בזמן... אני לא אמרתי את זה. למה? אז לא הקשבתי. אתה רוצה שהשכל שלך, זה חייב בהגדרה, זה תתבונן בהגדרה. אתה רוצה שהשכל שלך
ישתנה, ייפתח, יצטדרג, משהו יקרה, בסדר? עם השכל הזה. שהוא הלימיט של, של, שהוא הלימיט שלך, השכל. אני מסביר לך שכדי שזה יקרה, השכל עצמו צריך לשכנע את עצמו בדבר מפוחו, או להגיע למצב של שכנוע בדבר מפוחו בו זמנית. שהוא, שהשכל, לא שאני אחשוב, יחשוב זה קטן. שהשכל שלי יהיה בטוח ב-100% בדבר, וב-100% בטוח בהפך שלו. ובדיוק 100%, 99.9% בדבר, 99.9% בהפך שלו. ואז הוא יגיד, אוקיי, אז ה-100% זה שאין הבדל ביניהם. אתה הבנת? תקשיב, תעשה טובה לעצמך, בראש, אל תחשוב עכשיו על איך עושים את זה. אל תחשוב על איך עושים את זה, אל תגיד, טוב, על איך עושים את זה, ואז הראש אחרי גם, אבל אני לא יודע איך לעשות את זה. לא, אני מנסה להתרכז במה שאמרת. אל תחשוב לי, ואי אפשר לעשות את זה, ולכן תישאר פה. לא משנה לי עכשיו, תנסה להבין מה אמרתי בכלל. תנסה להגיד כפילוסופיה, בסדר? תנסה להבין מה אמרתי. השכל פה משוכנע בדבר ובהפך שלו ב-100%. מה, לא הגיוני לך שיכול לקרות כזה דבר? לא מתייעל. מה? לא מתייעל. אוקיי, אבל האם אתה מבין תיאורטית שלו יצויר, שהשכל שלך יהיה בטוח בדבר ובהפך שלו, בו זמנית, האם אתה מבין לוגית הגיונית שיכול להיות שזה יקרום לסוג של פיצוץ בתוך השכל עצמו? לא מכיר את המנגנון הזה, לא יודע. האם אתה חושב שתיאורטית זה יכול לקרות? כן, אבל באותה מידה גם אם הוא השתכנע ב-3% ו-97%. האם אתה באמת... בסדר, אני מבין איתך כמו אותך. לא יודע, לא יודע, מה... אתה צודק, התשובה שלך היא נכונה. כי באופן אבסולוטי אתה לא באמת יודע, כי אולי דווקא המינון הנכון הוא 37.72 וההפך שלו, אולי זה המינון. אני מבין, מבין את ההתחכמות. אבל אף על פי כן, ברמה הגיונית, אם אתה משוכנע בדבר ומשוכנע בהפך שלו בו זמנית, קיבלת את החיבור של שניהם. אם אני לוקח את הצבע השחור, רק שחור, רק לבן, מכניס אותם ביחד, נעלם לך הצבע. אם אני מכריח שבמקום יהיה גם את הדבר וגם את ההפך שלו, בעצם יש לך משהו שהוא כבר לא זה ולא זה. אתה מבין? אני בעצם רציתי בשיחה הזאת לענות לך לשאלה. תחבר את זה לשאלה עכשיו. רציתי לענות לך לפני כן, רציתי לענות לך לשאלה איך בעצם אתה יכול לצאת מהשכל באמצעות השכל, תשובה. כשהשכל שלך יראה שאין אותו מדבר ליפוחו, אז במילא הוא יצא מעצמו. עכשיו השאלה נשאלת היא זה, איך לראות שאין אותו מדבר ליפוחו. אז אני אתן לך את התשובה הכללית. אתה מבין? מתחילים לראות את דברים קטנים שאין... אז קודם כל, אני אומר לך עוד פעם, כן, אבל קודם כל אני אומר לך עוד פעם, תסתכל. תראה, כיום אין כמעט דבר אחד שאתה לא מסוגל לראות גם את ההפך שלו. נגיד, את היד שלך אתה אוהב? כן, אם אני אגיד לך, תסביר לי למה יותר טוב שאותי על חייד, אתה תמצא. אבל בכמויות במינונים, אתה אין לך מינונים שווים. עכשיו אני אומר לך שכבר כרגע המנגנון שלך מאפשר לך לשנות את המינונים לגבי ה... לגבי ההפכים. כן. אתה רוצה להתחבר למה שדיברנו קודם בנושא השני, שלא בוא נדבר בנפרד עוד מעט. איך זה מתחבר? כי בעצם אתה צריך להגיע למצב מוחלט, אתה צריך להגיע למצב שבו הכל במכה אחת נראה לך זהה. שכל ההפכים נראים לך זהים, אתה מבין? עכשיו, הדרך שלך להגיע לזה, היא על ידי שאתה בעצם באופן מוחלט מחבר את הדברים. זאת אומרת, אם אתה נגיד לומד תיאוריה, ואתה אחר כך ביום אם אתה לא רואה איך היא מתחברת, זה אומר בעצם שהתיאוריה שלך היא לא מוחלטת. שאני לא משוכנע. אם אתה נגיד למד את התיאוריה, שאומרת, לדוגמה, שהמהות של כל הדברים היא אחת, נניח. וביום יום אתה הולך באיזה פעולה ביום יום, ואתה לא רואה שזה אחד. אז אתה גם לא הבנת את התיאוריה. זאת אומרת, גם התיאוריה שלך אתה לא בטוח באופן מוחלט שהיא נכונה. מה שזה בעצם מתחבר, זה מחבר את זה לנושא שההתקדמות שלך, אני כאילו דוחף עכשיו דרך זה משהו אחר, ההתקדמות שלך היא דווקא לזה שתחבר את היום יום ללימוד.
מה זאת אומרת? שכל דבר שאתה חושב שהוא נכון, אתה אומר, בוא נראה אם הוא נכון או לא. לא, הוא נכון, לא, בוא נבדוק. נגיד, יש לזה רעיון שאומר, אם אתה רוצה משהו טוב לך, אם אתה לא רוצה רע לך. בוא נראה אם זה באמת נכון או לא. בוא נראה כל דוגמה בעולם, האם באמת זה נכון. בוא נראה אם זה נכון. ואני אומר לך, שאם אתה תעשה את זה, אתה פתאום תגלה את שני ההפכים. אתה תגלה, וואלה, זה גם נכון וגם לא נכון. אז השתגעת. קח דוגמה תיאוריה אחרת, נגיד, תן איזה רעיון, סתם, תביא איזה רעיון. איזה תובנה שהגעת עליה, תן איזה תובנה. ש... נגיד, תובנה שאומרת שאתה לא יכול, נגיד, אם לא היית אוהב מישהו, לא היית יכול להרגיש שאתה שונא אותו. אם לא היית שונא מישהו, לא היית יכול להרגיש שאתה אוהב אותו, נגיד. עכשיו, התיאוריה הזאת אומרת, בוא נבדוק אם היא נכונה. כל יום, כל היום, כל פעם שאתה מרגיש אהבה, רגע, אני גם שונא את זה? לא, אז איך אני אוהב את זה? כל מה שאתה מרגיש סינה, רגע, אני שונא את זה? אם אני שונא את זה, דבר שאני אוהב את זה, אני באמת גם אוהב את זה? אתה בודק את זה. ואז אתה בסוף מגיע לדבר מפוחו. אתה גם מגלה שזה נכון, גם מגלה שזה לא נכון. אתה אומר, וואלה, מה האמת? שאני גם רק שונא אותו וגם רק אוהב אותו. איך זה יכול להיות? בום. קיבלת הבדל, קיבלת המסקנה שאני לא מדבר מפוחו. תן עכשיו את הדוגמה. איזה תובנה. שאם, טוב, זה אותו דבר, שאם יש גם משהו יתרון, אז יש בו גם חיסרון. אוקיי, עכשיו תסביר לך את הבעיות בבדק, או ולהפך. כן. תסביר לך את הבדק את זה ביומיום. שאם אני רואה משהו שיש בו יתרון, אני צריך לבדוק האם באמת יש בו גם חיסרון. כי אם לא, אז התיאוריה שלך נשארה תיאוריה. אתה נתן לך דוגמה, אתה נגיד הולך, הביתה, נניח. ואז אומרים לך, עכשיו תיקח את המעדר, תתחיל לדור באדמה. עכשיו, אתה למדת שכל דבר שיש בו יתרון, יש בו חיסרון, יש בו חיסרון, יש בו יתרון. עכשיו, אתה אפילו אם יגידו לך, תסביר את זה, אתה אפילו יכול להסביר את זה, אפילו יכול לשכנע מישהו שזה נכון. עכשיו, בוא נבדוק אם אתה משוכנע שזה נכון. אתה מודר באדמה, תגיד למה אתה מרגיש כלפי זה, נגיד, חיסרון. אוקיי, אתה אומר, אני חייב למצוא את היתרון, איך יכול להיות? אתה צריך לסנכרן את השכל עם הפעולות שלך. כי אם לא, אתה לא באמת, משוכנע שזה נכון מה שהבנת. אוקיי. אם אתה לוקח את התיאוריה שלך, כן, אבל אני רואה שנגיד, יש דברים שאני, בגלל שהם יתרונות, אני מעדיף להאמין להם ולא לראות את החיסרון שלהם. אוקיי, אז תקבל את החיסרון שאתה לא בשלמות. מה אתה אומר? אתה אומר, כן, אבל זה יתרון, למה אני לחפש גם את החיסרון? קודם כל, אתה לא חייב, אז תבדוק את זה רק על החיסרון. הדבר שני, אם אתה לא מוכן את היתרון לראות את החיסרון, מה העלות של זה? גם לזה יש חיסרון. מה החיסרון? שאתה לא יכול להגיע לאין הבדל בין חיסרון ליתרון. פקטי. לא, אני מסביר את ההיגיון, אוקיי. מה אתה אומר? מה אתה מבין? שביום יום אני צריך לחבר את התיאוריה לממשות שלי על ידי זה שאני לוקח דברים שנראים לי נכוניים ובודק האם הם באמת נכונים. האם אני באמת מרגיש? ואם לא, תעיף את התיאוריה. תפסיק להצמד את תיאוריות שאתה לא מרגיש אותן. אבל גם בזה אני מטיל ספק. כאילו זה שאני... קח את מה שאתה חושב שהוא נכון, ותבדוק האם באמת הוא נכון. ובסוף אתה תגלה שהדבר מפוחו נכונים. עכשיו בוא נסביר לך משהו נוסף, שיבוא עם שאתה תבין אותו. עכשיו תסתכל. תבין אותו עכשיו חלקית, יבוא עם שתבין אותו יותר. תראה. אם אתה תעשה את התהליך הזה עד סופו, אם תעשה אותו עד סופו, תעשה אותו יותר, תעשה אותו וכו' וכו', אתה תגיע בסוף למצב, שבכל תהליך גשמי, המוח שלך יעמיק בו, ואז דרכו אתה תראה שאין הבדל בין דבר להיפוכו, ואז בעצם אתה תוכל להגיע לאחדות דרך כל דבר, ואז בעצם אתה תגיע למצב שאין צריך להבדל בין המהות לצורה ביום יום. אתה מבין את הכוונה? הבנת מה אמרתי? חלקית. מה הבנת חלקית? שאם אני אגיע למצב שאני יכול לראות דבר והיפוכו, אז כל משהו גשמי, דבר מבחור הזמן. לא, אבל תסביר, לא. אם אתה תגיע למצב שאתה תחקור את היום-יום, את
שאתה תגיד לעצמך, אוקיי, אני אוהב את זה או לא אוהב את זה? אוהב את זה או לא אוהב את זה? ואתה, ומתוך השאלה הזאת, האם אני אוהב את זה או לא אוהב את זה, מתוך השאלה הזאת, אתה תגיע למסקנה שאלה בגלל דבר להיפוכו, למילה מה זה אומר? שדרך כל פעולה גשמית אתה יכול להגיע, אתה יכול להגיע למהות. אז המהות וצורה מתחברות לך. אבל אתה עדיין אמרת, בני הצורה אפשר להגיע למהות, אז איך זה מתחבר? זה עדיין אתה צריך לעשות שלבים לוגיים כדי... נכון, אצלך זה תהליך של שלושה ימים. זה גם לא מספיק. תגיד, אוקיי, איך מזה אני מגיע למסקנה? איך מזה שאני שותה מים? מתוך זה אני יכול להרגיש שאין הבדל מדבר להיפוכו. איך? איך? מה? איך הגענו לזה בכלל? לא יודע. אבל אם אתה תדע ותמצא את הדרך מתוך למה אני שותה מים, למה אני שותה מים, ואת כל התיאוריות שלך תבדוק אותם, האם באמת שאני שותה מים, זאת אומרת שאני אוהב את המים או שאני לא אוהב את המים, אני רוצה את המים, אני לא רוצה את המים, תבדוק את הדבר, אתה בסוף מתוך זה שאתה שותה מים, תגיד וואלה, אז אתה אפשר להגיע למסקנה שאין לזה בדבר להיפוכו. ברגע. כן, ואז יבוא לך ברגע, רק כרגע אפילו בשלושה ימים אתה לא מוצא את התשובה. אתה תקשיב, אתה צריך, אם אתה רוצה להתקדם, אתה יכול לעשות הרבה דברים, אני אגיד לך את אחד הדברים שאתה יכול לעשות כדי להתקדם. אתה יכול לקחת את התיאוריות ולבדוק אותן, להגיד, אוקיי, בואו נעשה התחלה חדשה. שלום, אני רוצה לשתות מים. למה אני רוצה לשתות מים? שאלה, למה אני רוצה לשתות מים? קח את כל התיאוריות שאתה יודע, יתרונות וחסרונות, ואהבה ומקום וזמן ולפני ואחרי, הכל, אוקיי, אני רוצה להבין עכשיו למה אני רוצה לשתות מים. למה? לא יודע, לא יודע, עזוב אותי מה לא יודע זה, תתחיל להביא תשובות. לא יודע, למה לי, אמא, אבא, תציל אותי. אין אמא, אבא, תביא תשובות, למה אתה רוצה לשתות המים? יש לך שכל, אתה ילד גדול, צריך לדעת להסתדר, תביא את התשובה. אז תתחיל לבדוק רגע, ואז תגיד רגע, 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 בוא נבדוק. כשאני שותה את המים, אני אוהב אותם או אני שונא אותם? אם אני אוהב אותם, ואני מרגיש שאני אוהב אותם, וזה אומר שאני גם שונא אותם. תתחיל לבדוק את כל הדברים, לבדוק, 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 ואז אתה בסוף תגיד בינגו. אתה גם לא תגיד בינגו, אפילו יקרה מעצמו, אתה תגיד רגע. בצד אחד אני מבין שאני אוהב אותו, זה שאני מבין שאני שונא אותו בכלל, איך זה יכול להיות? בצד אחד אני מבין שלא אכפת לי אם אני אשתה או לא, בצד שני אני מבין שאני כן אכפת לי אם אני אשתה או לא, איך זה יכול להיות? אבל אני מרגיש שאני לא יכול לעשות את התהליך המחשבתי הזה תוך כדי החיים. יש מכונה שעובדת, צריך כרגע למיין משהו, זה יקרה. אני מרגיש שאני לא יכול, או שכרגע אני לא יכול? כרגע. אוקיי, מפתחים את הסכר. אז מה עושים? אני אתן לך דוגמה. נגיד שאומרים לך, נגיד שאומרים לך, בוא תלך למכונה שממיינת זיתים. נגיד, דוגמה. עכשיו, האם אתה, כשאתה נכנס למפעל, ביום הראשון אתה מתחיל לעבוד על המכונה, או שעושים לך הדרכה, ואז אומרים לך, תיכנס למכונה? הדרכה. נגיד שאומרים לך, לך תעבוד במקצוע X. אז אומרים לך, טוב, תתחיל לעשות מתוך כדי זה, אומרים לך, לא, בוא תלך בצד, תלמד הדרכה, תעשה, אחר כך תרצה להתקדם, לך חוץ עוד פעם תעשה הדרכה, תעשה עוד פעם את הדרכה, תרגול, אז אותו דבר. נכון, באופן יחסי כרגע, המוח שלך הוא לא יכול, הוא לא מצליח להתרכז, לא מסוגל, הוא רואה שהוא חושב על זה, שהוא חושב על זה. לא, אבל אז אני אגיד לך מה זה יוצא, יוצא שבמקום לחיות הצורות של את מה שקורה, אז אני... אז אני מביא את השיחות מהראש שלי לשיחות עם אנשים. מה רע בזה? שאז אני, זה הדיבור שלי, והוא ישר מגיע ללא יודע, והשיחה נגמרת כזה, ו... מי לא יודע? לא, כאילו, כל דבר, נגיד מישהי אומרת לי, התעצבנתי כי מישהי קיללה אותי, אז אני ישר, טוב, למה התעצבנת? כי קיללה אותי, כן, אבל למה בגלל שהיא קיללה אותה? כי פגעו לי בזה, טה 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 טה, למה? כי אני לא רוצה. בום, נגמרה השיחה. אבל אתה באמת חווה את זה? אתה על עצמך, שאם מקללים אותך... אני עושה את התהליך המחשבתי הזה גם... לא, אבל כשפוגעים בך, זה גם... רגע, תכף אני אסביר איך אתה יכול לדבר איתה יותר, אבל כשפוגעים בך, אתה גם ישר מגיע ללא יודע ונגמר השאלה. גם? פרספקטיבה. לא, אבל אתה משיך הלאה, למה אז בכל זאת נפגעת? אם באמת אין, אם באמת זה לא משנה, אז למה נפגעת? אל תהיה חכם על זה שמישהי קיללו אותה, תהיה חכם על עצמך, שבשבילך כואב. שאל את עצמך, אם זה באמת לא משנה לי, אז למה זה מפריע לי? כי זה...
לא, ואז אני מגיע, זה גם קצת לא משנה לי, וגם קצת מפריע. אבל מה האמת? שזה משנה לי או לא משנה לי? אי אפשר קצת לא משנה לי ו... לא. ומשנה לי שזה קצת משנה לי וקצת לא משנה לי, או לא משנה לי? כן. אז כן משנה לי. כן. אוקיי. ולמה זה משנה לי אם זה משנה לי או לא משנה לי? או, זאת שאלה טובה. עכשיו בוא נגיד נחזור לבחורה, דוגמה שמישהו יספר לך סיפור. אם אתה עכשיו עושה איתה את הלמה, למה, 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 ככה אני רוצה, דוגמה. אוקיי, אז זה נגמר השיחה, או לא יודע. אבל אתה יכול לעשות את זה יותר, לא בלמה, למה, למה, למה. אתה יודע, מה את חושבת על זה, והאם את חושבת שזה מחייב אותך, זה... והאם את חושבת, להתחיל להתבונן בדבר, אולי אפשר להגיד, טוב, לא יודעת וזה, או ככה אני רוצה, תתבונן בדבר, צריך לשאול יותר פתוחות. למשל, שלמה, את חייבת? לא, חייבת? לא, לא יודעת. שאלה יותר כללי כזה, כמו טיפול פסיכולוגי כזה. מה דעתך על זה, האם תמיד שמקללים אותך זה פוגע בך, האם זה דווקא הוא? אם זה היה מישהו אחר, הייתי נפגעת באותו מידה. אבל אז אני מרגיש שאנחנו משחקים בקקה. אני מרגיש כאילו, טוב, נו, הבנו, יפה, זה, למה לא לרדת לסוף, כאילו? מה לסוף? אז תגיע איתה לסוף. עד רבה, תשכנע אותה לבדוק את הדבר. אבל בסוף גם אני לא... אין לי תשובה. יפה, אז אל תאשים אותה, תאשים את עצמך. מה אתה רוצה ממנה? לא, לא ממנה, אני מנסה להתעניין... אז בוא תנסה לפתור את הבעיה עם עצמך. אז אני עושה את התהליכים האלה גם בראש, אבל אני מגיע ל... שחלל פנוי, לא יודע, אין לי מושג. עכשיו עשית איזה מושג, עכשיו הגעת למושג, אתה כל פעם שאתה לא תדעת, תגיד, הגעתי לך על פנוי, כי אמרו שלך על פנוי זה... רגוקס, לא יודע, לא יודע מה לענות, לא יודע מה בכלל, מה שאלתי. זה גומר את השיחה. של מי? שלי עם עצמי, נגיד. וזאת האמת. אם זה גמר את השיחה, איך היא נפתחה עוד מעט עוד פעם? תקשיב, תקשיב. קח את מה שאתה יודע ותתחיל לאמת אותו. קח את מה שידוע לך. אני חושב שאני... קח את הדברים שאתה חושב שהם יכולים להתחיל לאמת אותם. תגיד, אני רוצה להגיע פה להכרעה. מה האמת? האם באמת בכל יתרון יש חיסרון? האם בכל חיסרון יש יתרון? האם באמת יש הבדל? האם באמת אין הבדל? האם באמת יש... אני רוצה לדעת. האם באמת כל שני דברים יש להם מהות אחת? האם באמת זאת האמת? האם כל פעם שאתה רואה דבר ודבר, האם באמת יש להם מהות אחת? כל פעם שאתה רואה שני הבדלים, אתה אומר, אוקיי, פה טוב לי, פה לא טוב לי. רגע, באמת זה לא משנה. באמת יש פרספקטיבה שזה גם לא משנה, מה יש פרספקטיבה כזאת? ובאמת לבדוק את זה, לא להשאיר את זה כתיאוריות, לבדוק, להתחיל לבדוק את הדברים. אם לך, מה אתה רוצה לאכול את זה או את זה? אתה לא יודע, רגע אחד, האם באמת יש הבדל בין הדברים או שאין הבדל? אל תגיד, תר ואין הבדל כי בסוף מתים. לא, תביא משהו אחר, תגיד לא. ואם בסוף, ואם היינו חיים לנצח, זה היה הבדל או לא? היה הבדל. אז למה גם אם היינו חיים לנצח לא היה הבדל? אין הבדל בין אני רוצה את זה ללא רוצה את זה, או אין הבדל בין... תגיד לדוגמה שאני אשאל אותך, תגיד, מה אתה רוצה לאכול, כזה או כזה? תגיד, לא יודע, תגיד שאתה מרגיש שיש לך איזה ספק, נגיד. עכשיו תשאל את עצמך, על ההבדל, יש הבדל או אין הבדל באמת, האם באמת יש הבדל בין מה אני אוכל או שזה לא משנה מה אני אוכל? ואז יכול לקפוץ לך מחשבה שתגיד, טוב, זה לא משנה מה אני אוכל כי בסוף אני מת, נניח. זה לא תשובה טובה. למה? כי מה בעצם התשובה הזאת אומרת? כן, אבל אם בסוף אתה חי, לנצח, יש הבדל. מה שאני אומר זה שכרגע יש לי העדפה, ואני לא יודע מה עשיתה. תסביר לי, למה, לא, תסביר לי, האם באמת מחויב שכרגע תהיה לי העדפה, תבדוק את זה. עכשיו, אני אסכם לך את זה בדבר אחר. היה פעם אחד טיפש שאמר שרק טיפש חוזר על אותה טעות פעמיים. אז הוא אומר, זה רק טיפש יכול לחשוב שעושה את אותו פעולה, יקבל תוצאות שונות. אבל לא הטיפש. למה? כי הוא לא הבין שזה אף פעם לא בדיוק אותו פעולה. אם תיקח מים ותתן טיפת מים על אבן, מה, ואתה רוצה לשבור את האבן עם טיפת מים? מה אתה מסטפטף עוד טיפת מים? ואתה ראית טיפת מים, אבנים שחקו מים. אז אתה בא מגיד, כן, שים טיפת אבן על מים. אם עכשיו נגיד, אתה עושה פה טיפה, טק, טיפה, יקרה משהו לרצפה. אבל מה יקרה אם אתה תעשה את זה 100 מיליון פעם? יהיה פה חור. לא משנה מה יקרה, יהיה פה חור בסוף. איך יכול להיות? אבל פעם ראשונה לא קרה כלום. אפילו פעם האלף לא קרה כלום. איך יכול להיות שאחרי איקס פעמים יקרה? הנה עובדה קרה. למה? כי בפעם השנייה
אתה כבר נותן מכה לאבן שנתנו לה מכה פעם ראשונה. זה כבר לא אותו אבן, זה אבן אחרת. אבל זה שוב השאלה איפה הקפיצה הזאת. מה שאני בא, הקפיצה הזאת היא בסוף. מה שאני בא להגיד, שאם אתה נגיד תשאל את עצמך למה אני מבדיל? לא יודע. האם אני מבדיל? כן. למה אני מבדיל? אוקיי, בפעם השנייה, ועכשיו אתה אומר, טוב, אני לא מצאתי תשובה, למה שאני אשאל את זה עוד פעם? נכון. כי בפעם השנייה שאתה שואל את זה, אתה כבר שואל את זה במקום אחר, אתה שואל את זה עם ידע אחר, עם אינפורמציה אחרת, עם הבנה אחרת, זה לא בדיוק אותו שאלה. אתה הבנת מה אמרתי? זה לא בדיוק אותו שאלה, זה שאלה אחרת, זה משהו אחר, כי אתה כבר שואל את השאלה, לא בדיוק אותו שאלה, שואל את זה מזווית טיפה שונה. כי הבנת משהו חדש בינתיים, עכשיו אתה שואל את השאלה עוד פעם מתוך ההבנה החדשה. עכשיו, דוגמה, עכשיו, נגיד, תשמע, למה אני מבדיל בין דבר לדבר? כי יש הבדל בין דבר לדבר. מי אמר לי שיש הבדל, מי אמר שיש הבדל בין דבר לדבר? השכל. אבל למה השכל אמר שיש הבדל בין דבר לדבר? אבל אני לא צריך לשאול, אז אני אלמד אותך. אל תשאל למה השכל אמר שיש הבדל בין דבר לדבר. תשאל האם יש הבדל בין דבר לדבר. ולמה אני באמת חושב? האם באמת זאת האמת? וזה הוציא אותך החוצה. אבל גם זה... וכשאתה תחקור את זה, אני אסביר לך, ואיך אתה תצא החוצה מהשאלה, האם יש הבדל בין דבר לדבר, ותצא החוצה. איך, למה אתה תצא החוצה? לא יודע, אבל לא יצאתי החוצה. נכון. תשובה. זה חייבת, שמחדדים את השאלות, יפה. אתה אומר, האם יש הבדל בין דבר לדבר, ואז אתה מתחיל לבדוק את זה. ואז אתה מגיע למסקנות הפוכות, ואז נגמר ההבדלים. מה עכשיו? לא בודק? לא הבנתי. אתה כרגע עוד תקוע לי בשאלות מטופשות של למה אני רוצה את זה ולא אחרת. זה עוד שאלות של ילדים. אתה צריך כבר להגיע למסקנה שהסיבה שאתה רוצה את זה ולא אחרת היא בכלל תלויה במשהו אחר. היא תלויה בזה שבאמת יש הבדל, באמת יש הבדל, ואתה חושב שיש הבדל. אתה עוד לא הגעת לשאלה הבסיסית בכלל. השאלה הבסיסית היא למה אני מבדיל במה שישנו למה שאיננו. זה שאלה בסיסית. לא אכפת לי למה אני רוצה את זה. זה לא מעניין אותי למה אני רוצה בכלל. לא מעניין אותי השאלה הזאת? לא צריך לשאול אותה? אתה צריך להגיע למצב שזה לא מעניין לך. אני יכול לקפוץ לזאת? כן. כן. בלי להתעלם מהרוצה, לא רוצה... לא, אתה חייב, אבל מה זה נלך אם אתה רוצה או לא, יש פה בכלל בעיה יותר מהותית. שיש הבדל בין דברים, אז זה מחייב אותך כל הזמן להיות ברצון. אוקיי. אם אתה אומר, אוקיי, סימן שלא הבנת, אז אתה צריך להתאמן בקודם. סתם, מה אני מסביר לך את ה... תראה. למה אני רוצה, למה אני לא רוצה? לא אכפת לי למה אני רוצה או לא רוצה. למה לא משנה? למה לא משנה אם אני רוצה או לא? כי אתה מבין שמאחר שפה אתה רואה הבדל בין דברים, אז מחויב שתמיד יהיה משהו שלא תרצה. אז אתה אומר, למה אני נשאל את עצמי למה אני רוצה או לא? בוא נשאל את עצמי למה אני מבדיל בין דברים. אבל זה אתה שואל את זה ברצינות, רק אחרי שהבנת שהפתרון ללמה למה אני לא רוצה את זה, תמון בלמה אני מבדיל בין דברים. אם אתה תבין שההבדלה בין דברים מחייבת אותך לשנות את הרצון, היא זו שעוצרת את הרצונות, אז אתה תעמיק בבסיס. זה לא שאני צריך להגיע למצב שאני רואה שאפילו אם אני רוצה את ההפך, אני עדיין נשאר חסר. כאילו אני, נגיד, תן דוגמה. נגיד אני כרגע רואה... התשובה כן, וזה כי זה ידחוף אותך, לא בדיוק, אבל זה ידחוף אותך, אם אתה תבין את זה, זה ידחוף אותך יותר לבדוק את הבסיס. עוד פעם, תסתכל. כי נגיד עכשיו אני רואה נגיד שהבעיה שלי זה שאני לא בריא, שאני חולה. פעם בן אדם שואל את עצמו, למה אני רוצה להיות בריא ולא רוצה להיות חולה? כן. זה שאלה של ילד. כל לא מבין שזה לא משנה בכלל. זה לא משנה בכלל, יש פה משהו אחר בבעיה, יש פה בעיה אחרת בכלל, זה לא משנה. יש פה בעיה אחרת, הבעיה היא שעצם יש את המבדיל בין מה שישנו למה שאיננו, באופן כללי, יש את המבדיל שפה יש כוס, פה אין כוס. עצם ההבדלה הזאת היא תמיד נותנת לך חיסרון. אבל לי יש בראש עוד תקווה. זה כבר סימפטום של הבעיה. שאם אני אהיה בריא אז... בסדר, כי אתה עוד ילד. נו, אתה עוד ילד. זה סימפטום של הבעיה. זה שאתה אומר אני רוצה להיות בריא ולא רוצה להיות חולה, זה סימפטום של בעיה אחרת. שאתה רואה שיש הבדל, אם יש הבדל יש חיסרון, אם יש חיסרון יש רצון. עכשיו זה כבר לא משנה איזה רצון הסתבכת. יש אחד שהסתבך ברצון הזה, יש אחד שהסתבך ברצון הזה. זה כבר שאלה, כאילו, טוב, מה זה משנה איך נדפקת? אבל תבין למה בכלל בבסיס אתה מבדיל במה שישנו למה שאין לו. ואז אתה מתחיל לחקור, כשאני אומר יש, למה אני מתכוון? כשאני אומר אין למה אני מתכוון? כשאני מרגיש שמשהו ישנו, למה אני מתכוון? כשאני מרגיש שמשהו אין למה אני מתכוון? אתה חוקר את זה. ואז אתה פתאום מגיע למסקנה הפוכה. אתה מגיע למסקנה שמה שישנו איננו, ומה שאיננו ישנו. וזה כבר נושא אחר.